יותר מדי איזי ווי. יש לי איזשהו סימן שאני לא מזהה, כבר אני מבין שמדובר באיזי זיהוי פעולות יצירתיות. במקרה כזה, מה שאני נדרש לעשות זה לשחק עם התבנית שניתנה לי. אז אם אומרים לי x סימן y, נקרא לו חיתוך, x חיתוך y שווה לפעמיים הראשון חלקי y ועוד השני חלקי פעמיים הראשון. אומרים לי שהדבר הזה כשאני מציב p ו-q שווה ל-2. אז בואו נאמר, 2 המספר הראשון, 2 כפול המספר הראשון חלקי המספר השני ועוד המספר השני חלקי 2 המספר הראשון שווה ל-2. בואו נגלה מה אנחנו יכולים לקבוע בוודאות. אם אנחנו עושים מכנה משותף q כפול 2p, זה יהיה כפול 2p, זה יהיה כפול q, וזה יהיה כפול 2p כפול q. אז בעצם יש לנו 2p בריבוע ועוד q בריבוע שווה ל-2 כפול 2p כפול q. אנחנו כבר מזהים פה משהו מוכר מנוסחאות הכפל המקוצר. אני אעביר את כל צד ימין שמאלה. יש לי את האיבר הראשון בריבוע פחות פעמיים האיבר הראשון כפול האיבר השני ועוד האיבר השני בריבוע. כל זה שווה ל-0, שזו בעצם נוסחת כפל מקוצר. שנייה, האיבר הראשון פחות האיבר השני בריבוע שווה ל-0. כיוון שאומרים שזה שווה ל-0, אני יכול להוציא שורש מכל המשוואה. כלומר, 2p מינוס q שווה ל-0. אני יכול להמשיך, אני מעביר את q לצד השני, נשאר לי ש-2p שווה ל-q. אם אחלק את כל המשוואה פי 2, יצא לי ש-p שווה 0.5. q, תשובה 2.